אז מה קורה חלבונים וחלבונות? והפעם, רוני קולמן, האחד והיחיד, 8 פעמים, מר אולימפיה, בן אדם שאוכל כמויות פסיכיות לגמרי, שאין לכם מושג אפילו עד כמה. תשארו עד הסוף ותראו כמה הוא אוכל. בוקר טוב, ארוחה ראשונה של רוני קולמן. זה חזה אוף, סתם, לא חזה אוף עדיין, חזה אוף פה מופשר. בינתיים הוצאתי פה כמה חבילות מכובדות ביותר, כי הולכים להיות פה הרבה מאוד חזות בתוך הגוף הזה של רוני קולמן המדהים הזה. ואנחנו עכשיו נתחיל את הארוחה הראשונה, שהיא באמת די פשוטה יחסית לרוני קולמן, תחסית לשאר הארוחות, בואו נראה. שלום לבונזי, והבוקר טוב, ובארוחה המדהימה הזאת של רוני קולמן, שימו לב, יש לנו כאן שוב אג ווייטס, הם מתים על האג ווייטס הזה, מי שראה בסרטונים הקודמים, זה הרי רגע, פה בסרטון הקודם של קריס במפסטד ושל ארנולד שוורצנגר, הם שותים או אוכלים אג ווייטס נוזלי, ולנו יש אבקה של מיי פרוטין, גם מהוולוגים הקודמים, לכו תראו. אז עשינו פה חישוב קלוריות קל, רוני קולמן שותה 2 כוסות של אג ווייטס, שם אותם על המחבת כמובן, ואוכל את זה כחביתה. אני שמתי את זה בתוך בלנדר, יצא פה 2 סקופים. וחצי של אג ווייטס, והנה הם פה, ממש כאן לידי, מאוד מגעיל, מאוד דוחה, ואני שומע את טינבל פה עושה איכס. זה לא אמור להיות לשתייה. זה כן. והפחממה שלו לבוקר הזה, זה בעצם, הוא אוכל גריץ. מה זה גריץ? פולנטה. פולנטה. והוא מוסיף לזה גם צ'יז מלמעלה. אנחנו החלפנו את הגריץ הזה בקווקר. 100 גרם קווקר זה יוצא, עם מים, ואין גבינה מעל קווקר. אני מקווה שרוני גם לא עושה את זה. וזאת ארוחת בוקר שלו. שימו לב הדבר היפה, יש פה המון המון פחממה והמון המון חלבון. ארוחה הבאה תהיה הרבה יותר קשוחה מזה. תיאבון. טופ 3 ארוחות הבוקר הכי מגעילות שאכלתי בחיים. גם חלק מהארוחה של רוני זה קפה שחור, לא כזה של פועלי בניין כמונו, קפה אסלי טורקי, עילית טורקי, אסלי עילית טורקי. שימו לב, בצבע של אינבל, קפה אסלי תימני, אסלי אסלי תימני. ואנחנו ניתן אותו פה לסיום הארוחה הנוראית הזאת. אני מדרג את הארוחה הזאת, דרי, -3 מתוך 10. הארוחה הכי מגעילה שאכלתי בחיים. אבל אולי הגריץ היה יותר משתלם. זה הגיע את המטורדאון, זה אמור להיות חביתה עם פולנטה. ומה עשית? שייק מאבקת ביצים וקווקר בלי שום דבר. הכי קרוב שאכלתי. יודעת מה הולך בארוחה הבאה? לא. אז תראי בהמשך של הסרטון, let's go. אז חברים, ארוחה שנייה, ארוחה די גדולה של רוני קולמן, האחד והיחיד. יא באדי! יא באדי! יש לנו פה, שימו לב לדבר המוגזם הזה. קודם כל, הצלחת הזאת זה הצלחת הגדולה ביותר שיש לנו בבית. היא ענקית, היא עצומה. לא יודע אם אפשר לראות כמה היא ענקית. יש לנו פה כוס אחת של אורז, כוס אחת של רד בינז, טעים וחריף, ואוסף לוצים יופי יופי, ושתי פרוסות לחם, עשיתי אותם ככה טוסטד, והפאנץ' הכי גדול בעולם, חזה עוף. אם אתם תצליחו לנחש כמה חזה עוף יש פה, וזה הזמן שאתם לפני שאתם רואים את התשובה. רושמים פה למטה כמה חזה עוף יש בצלחת. לפני שאני אספר לכם, תראו את זה עכשיו. יופי, סיימתם? זה 450 גרם חזה עוף. אני חושב שלעולם לא אכלתי 450 גרם חזה עוף בארוחה, בחיים, וזה רק ארוחה שנייה. והיא ארוחה גדולה ויש אחריה עוד ארוחה גדולה. ומה שרוני קולמן עושה הרבה מאוד, כמו שקריס עושה עם קטשופ, רוני קולמן שם ברביקיו סוס. I like ברביקיו סוס. אנחנו שמים ברביקיו סוס על הצ'יקן שלנו, ונותנים אותו ככה יפה, יופי, יופי, מלמעלה, בלי לפחד ובלי לדאוג. אני מת על ברביקיו סוס. ושיהיה יותר וואוין, בהצלחה. דן, ארוחה מספר 2. טוב, ארוחה שלישית, רוני קולמן סטייל. יש לנו שוב 450 גרם של צ'יקן. זה נראה מה זה קטן, אבל הצלחת באמת עצומה, היא ענקית. ויש לנו פוטטו אחד שלם, one large potato. וזאת ארוחה שלישית, שימו לב, עוד צ'יקן ועוד צ'יקן. נקחנו פה לול שלם של צ'יקן, כמובן עם הברביקיו סוס של רוני קולמן, איזה כיף. אז אני פה בעמדה המדהימה שלי, שבה אני עונה לכולכם, לכל המתאמנים החדשים שלי שמצטרפים לתוכנית. היום הצטרפו 2 מתאמנים, איזה כיף. גם אתם מוזמנים להצטרף לתוכנית אימונים המדהימה שלי, שבה אנחנו יוצאים למסע של 6 חודשים, 3 חודשים או שנה, שאנחנו באונליין איתי ביחד. אני בונה לכם תפריט ותוכנית אימונים, לא תפריט של רוני קולמן, לא לדאוג, תפריט שמותאם אישית לכם, אחרי שיחות זום שאנחנו עושים ביחד ומכירים אחד את השני. בום, יוצאים לדרך ויוצאים למסע. ואני עכשיו מכריז ברגע זה שמי שרואה את הסרטון הזה ושולח הודעה באינסטגרם, דרך הביו שלי יש קישור שאפשר להגיע לוואטסאפ. הוואטסאפ הזה מגיע אליי ואז אני עונה לכם. אם תגידו לי שהגעתם מהיוטיוב, נותן הנחה משמעותית לאנשים שהגיעו מהיוטיוב. ברגע זה אני מכריז את זה. בוא ניתן בראש בארוחה של רוני ונרביץ אותה. ברביקיו סוס, ברביקיו סוס. זאת בעצם הארוחה שהיא לפני אימון, ושעתיים אחרי הארוחה הזאת אנחנו הולכים לתת אימון בראש. מי שנשאר פה בסרטון, זה הזמן לעשות טאב לערוץ ולייק לסרטון. תודה רבה לכם, נעשה עוד כאלה בעתיד.
מיל שלוש דן, זה היה קל מאוד וכיף ונחמד, אני לא מאמין ש-450 גרם חזה עוף ככה נעלמו להם בשנייה. שלב הבא אימון, ואז ארוחה, ואז עוד ארוחה. נפגש באימון, רוצים לראות את האימון שלי? Lightweight. תם לו. האימון, היה אימון טוב מאוד. זה לא אימון של רוני קולמן, אני מצטער, אז אולי פעם הבאה נעשה אימון של רוני קולמן בפני עצמו. אני כרגע בתוכנית אימונים שהיא ממש חשובה לי, ואני רוצה להישאר בה. תוכנית אימונים שמשפרת את הבנץ', את הסקווט, והמטרה העיקרית שלה זה להתחזק בסקווט ולהתחזק בבנץ'. אז זו תוכנית של 6 שבועות שאני לא יכול לקטוע אותה באמצע ולשנות אותה. לכן, התוכנית של רוני קולמן תהיה בהמשך, אוקיי? תרשמו בתגובות אם אתם רוצים לראות תוכנית שלמה של אימונים, של מתאמן כלשהו, של בודיבילדר כלשהו, ואכילה כמו שהוא אוכל במהלך היום, ואז אני יודע לעשות את זה בהתאם לפי מה שאתם רוצים, כי אני פה בשביל מה שאתם רוצים. ארוחה מספר 4, כי יש 5. 4 זה, שימו לב. וואו. שימו לב לגיגית הזאת, שיש פה את כל הטוב שבעולם, חוץ מהצ'יפס. רוני קולמן כנראה אוהב רוח אדמה בכל צורותיו. כמובן, ברביקיו סוס של רוני, עם 250 גרם גראונד ביף, בשר אדום, טחון, ו-250 גרם צ'יקן, צ'יקן ברסט, עוד פעם. סוגרים קילו 150 חזה עוף ביום, עם עוד 250 ביף. בוא'נה, איזה יקר זה. יקר ברמות, אין מושג איך הוא עושה את זה. אנחנו ניתן פה את המרכיב הסודי שלו, שאם זה לא היה, אני באמת, באמת לא הייתי מצליח לעשות את הפריד הזה. אבל לא התפוצצתי, כנראה שאחרי זה אני אתפוצץ. ואז יש עוד ארוחה, אבל קטנה. ואבא, כשאתה רואה את הוולוג הזה, אל תתלונן שרואים לי חצי ראש, אוקיי? צריך שיראו את הצלחת, לא אותי. תהיה בתאווה ואין. אז אני מודה שקצת רימיתי, כי היה כמה שלוקים שבלעתי עם הזירו, ואני בטוח שרוני קולמן לא שותה זירו עם הארוחה שלו, אבל שותה מים עם הארוחה שלו. זה היה טעים, אחלה ארוחה. יש קטע עם הצ'יקן, זה מצחיק, כי פעם באמת לא היה את כל המעדני גו האלה והמעדני פרו האלה, ויותר מדי דברים שיש בהם חלבון, ופסטה חלבון, ומשקעות חלבון למיניהם, חטיפי חלבון. לא היה את זה בשנותיו של רוני קולמן. אז מה הוא עשה? חזה אוף, חזה אוף. חזה אוף. איפה יש חלבון? בחזה אוף. בוא נרביץ חזה אוף לאורך כל היום. זה מה שהיה עושה. הגיוון פה לא משהו, אבל יש גיוון בפחמימה. טוב, השעה עכשיו 10 בלילה. ב-12 נעשה ארוחה אחרונה, מה נעשה? 2 hours later. השעה היא כמעט חצות. אנחנו כאן עם ארוחה אחרונה, שימו לב, יש פה ארוחה קטנה. סוף סוף, תודה רבה לך רוני החמוד שלי. יש לנו פה 2 סקופים של חלבון עם בננה אחת. עכשיו, יש אנשים שעושים את האתגר הזה, שהארוחה הזאת ארוחה שנייה, ואז זה pre-workout. וגם רוני עשה את זה באחד הסרטונים שלו, שזה ארוחה אחרונה. עכשיו, ארוחה אחרונה עם בננה, זה קצת מוזר. זה כאילו הכי pre-workout שיש. אבל, אוקיי, אנחנו מקשיבים למה שהוא אומר, ועושים את זה בארוחה האחרונה. תודה רבה לך, רוני קולמן, על כל היום הזה. זאת הארוחה האחרונה של היום. היה ממש כיף, תודה לבונזי, שהיא מקסימה. תודה רבה לך, לחיים. היי. קצת טי, אני צריך להוסיף אולי עוד מים, אבל טעים ומוצלח וטוב. כמות הקלוריות של היום הנפלא והמדהים הזה של רוני זה בלינג, ותימו לב לחלבון, בלינג, גבוה מוגזם. תודה לכל הצופים, תודה לכל הצופות, תודה רבה לכל מי שעשה בלינג סאב לערוץ, ואשמח מאוד אם תכתבו לי מי הבא בתור שאתם רוצים שאני אוכל כמוהו, מי הבאדי בילדר שהייתם הכי רוצים לראות בתפריט שלו ואיך זה משפיע עליי. זה הזמן לרשום התגובות, תודה רבה לכל מי שהיה כאן בסרטון הזה, תודה רבה לאראל שעורך, תודה רבה לענבל שאוהבת אותי, תודה רבה לאמא, אבא, סבתא, ואין לי סאבים. להתראות. Oh,